כל חברים כאן ובעוד סרטון. וזה הנוף. כן. איזה מגניב זה. שאני מסתיר, זה מסתיר. זה מגניב. לא משנה, בוא נצא לטיול קטן, אהבתי נעלי את הבית. נו באמת, איך עושים את זה? כאילו, סלייטר, כעבור 3 דקות. אז המצב הביטחוני הוא קשה ממש. אז המצב הביטחוני הוא קשה ממש. ילדים הולכים לבית ספר ואתה מסתובב, אתה רואה שהנוף יפה. אז זה הוולוג שקראת הבוקר, יהיה בהמשך עוד שוטים על ולוג שקראת בוקר. כאילו למה שאני לא אעשה? די.